גדול ההיסטוריונים האנגלים אמר History is a chronicle of the crimes, follies and misfortunes of men. היסטוריה אינה תולדות הפשעים, התירושים, כן, והאסונות של האדם. אז אדוארד גיבון אמר את האמת, אבל לא אמר את כל האמת. אם נגיד את כל האמת היא שההיסטוריה האנושית היא תולדות הפשעים, השיגונות והאסונות של האדם, והיא תולדות מאבקי האדם נגד הפשעים והשיגונות והאסונות. זאת ההיסטוריה האנושית. צירוף שני הדברים האלה. החיים והשיגונות והאסונות שנובעים מטבע המציאות שבה נכלל גם טבע האדם. אבל יש דבר גדול לנעלה. זה מאבקי האדם, כי הכרעתו ורצונו, נגד הפשעים ונגד השיגונות ונגד האסונות. והמאבק הזה הוא נצחי. שאין שום ערובה שבמאבק הזה ננצח. אבל אפשר להיאבק. אני חושב שזו תפיסה אופטימיסטית של ההיסטוריה. אותו דבר אני אומר על ההיסטוריה של העם היהודי. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים. זה לא הוגשם ולא יוגשם לעולם. אבל אפשר להיאבק למען הדבר הזה. וזה מהותה של ההכרעה הדתית האמונית. אתה יודע מה, אתה ודאי אינך יודע, מהי המילה הראשונה בשולחן ערוך? המילה הראשונה, יתגבר. יתגבר. זאת המילה הראשונה של השולחן ערוך. יתגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת השם. המחבר. שמחבר יהודים שומרי תורה קוראים סתם לרב יוסף קארו, מחבר של שולחן ערוך. הוא המאמין הגדול ידע שהאדם בכלל לא מסוגל לעבוד את השם. זה נגד טבעו של האדם. ולכן הוא לא אמר יקום אדם בבוקר לעבודת השם. אבל הוא אמר יתגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת השם. תעשה מאמץ לעבוד את השם. וזה משמע של כל המצוות. מה עם כל המצוות? מאמץ לעבוד את השם. מאמץ הזה הוא נצחי. מדוע? שזה נוגד את טבע האדם. לכן האדם אף פעם לא ישתנה ולא יהפך לאדם אשר מטבעו עובד את המדינה. אותו דבר אני אומר מדינת ישראל. אין ערובה לעתידה של מדינת ישראל.